כמו שפורסם, בעזרת השם היום השיעור ידבר, יעסוק בעניין הזה של שינה וסוכה, ולהסביר את המנהג שלנו. לפני שנתחיל, אז בעצם יש שני שאלות עיקריות על המנהג שלנו, מנהג חסידי חב"ד שלא ישנים בסוכה. שאלה אחת, שבתחילת השיעור נגדיר יותר טוב מה בדיוק השאלה, זה סוף סוף למה אנחנו לא ישנים בסוכה, כתוב בשולחן ערוך שצריך לישון. שאלה שנייה, לא יודע אם יצא לכם ששאלו, תמיד בשיעורים כגון אלו אז מתחילים, שזה מאוד חשוב לדעת, למבצועים וכו', אולי ישאלו אתכם. אז לא יודע אם יצא לכם שישאלו את השאלה השנייה, אבל לי יצא ששאלו, ובפעם הראשונה ששאלו אותי לא ידעתי בדיוק מה להגיד. אז יש דין בשולחן ערוך, זה בעצם זה מחלוקת ראשונים, אבל ככה נפסק וגם אל תראה בפוסק ככה, שכל הדין שמצטוער הוא פטור מהסוכה, זה דווקא אם הצער, תכף אני אסביר, דווקא אם הצער נולד לו אחרי שהוא בנה את הסוכה. הוא בנה סוכה שמבחינת התנאים הוא יכל לאכול שמה, והוא יכל לישון שמה. ואז פתאום היה מאוד קר, היה רוח מצויה, היה רוח שינה מצויה, היה רוח מאוד מאוד חזקה, או פתאום הגיעו הרבה זבובים שמפרים לו וכו' וכו', כל מיני פטורים שכתוב. אבל אם מההתחלה, כשהוא בנה את הסוכה, הוא כבר ידע שהוא לא יוכל לישון שם, הוא בנה את זה במקום מאוד קר, או במקום שהוא פוחד על החיים שלו, והוא מפחיד אותו לישון שם, מההתחלה הוא ידע שהוא לא יוכל לישון שם, אז הסוכה בכלל לא נחשבת סוכה. למה הסוכה בכלל לא נחשבת סוכה? כי מה זה סוכה? סוכה זה בית. בבית אני צריך להיות מקום שבו אני יכול לחיות. אחד מהפרטים בלחיות זה לישון. אם זה מקום כזה שאני לא יכול לאכול ולישון שמה, אז זה בכלל לא נחשב סוכה, ואפילו כשאני אוכל שמה, זה לא נחשב סוכה, לא רק שאני פתאום החלטתי לישון שם. מקום כזה, סוכה כזאת, ככה תפסק בתף רשמם ואתה תראה בפוסק את זה. אם בניתי סוכה שמההתחלה אני יודע שאני לא יוכל לישון שם, זה בכלל לא נחשב סוכה. ממילא, שוב, למה? כי הבית, סוכה זה בית, ובית זה מקום שיושנים בו. כן, בלשון של האדמו"ר זה כן. שכל סוכה שאינו יכול לאכול ולשתות ולטייל ולישון בה בנחת, בלא שום צער, אינה נקראת דירה כלל, לפי שאינו דומה לביתו, שיכול לעשות שם כל צרכו בנחת. ממילא, אנחנו בונים סוכה, מההתחלה אנחנו יודעים שלא נשען שם. לכאורה לא בנינו בית. אנחנו בונים סוכה, זה שאנחנו לא ישנים בסדר, אנחנו אפילו לכאורה לא יכולים לאכול שם, לא בנינו סוכה, לא בנינו מקום שיושנים בו. אנחנו יודעים שזה מקום שבו אנחנו עכשיו בונים מקום שאנחנו לא נוכל לישון שם, איך בכלל זה נחשב סוכה? איך בכלל אפשר לאכול שם? בסדר, זה שתי שאלות שיש על המנהג שלנו. לפני שנתקדם, נסביר יותר טוב את השאלה על החלק הראשון, על זה שאנחנו לא ישנים בסוכה. בעצם השאלה מתחלקת לשלוש פרטים. יש שתי פרטים שהם מאוד מאוד מובנים וקל להסביר אותם לעצמנו, ויש חלק שני שאותו קצת יותר קשה להסביר. למה לא ישנים בסוכה? למה הרבים לא ישנו בסוכה? זה בסדר, אנחנו יודעים מה ההסבר. מצד, הם פשוט לא יוכלו לישון. נכון? הם פשוט לא יוכלו לישון. ואנחנו יודעים שמי שמצטער פטור מן הסוכה, ומצד הדרגה שהיה שם הם לא יוכלו לישון. זה לא של... זה כל אחד יכול להבין את זה, שאם סוף סוף מישהו לא יוכל לישון בסוכה, אז קודם כל הוא אנוס. יותר מזה, בסוכה יש לנו פטור מיוחד של מצטער, שתכף נסביר אותו. בסדר, אני רק רוצה קודם כל להעמיד את הסוגיה. מה צריך להבין בכלל? אז זה שהרבים לא ישנו בסוכה, עוד לפני שמבינים בעומק מה זה אומר מצטער וכו', זה דבר שהוא יחסית מובן. זה שאנחנו למעשה לא יושנים בסוכה, זה גם דבר שהוא מאוד מאוד מובן. אנחנו יודעים שחז"ל למדו שיש פטור שמי שמצטער הוא פטור מן הסוכה. מה הסיבה? אז כמו שאל תראה ופוסק וככה הרוב מסבירים, שהסיבה לזה שמצטער פטור מן הסוכה, היא זה ש... מה? זה בגלל שתשבו כן תדורו. התורה אומרת לנו שאנחנו צריכים לשבת בסוכה. חז"ל אומרים שמה זה הפירוש לשבת? לשבת זה כמו שאני גר בבית. באותו אופן שאני גר בבית שלי, ככה אני צריך להיות בסוכה.
כמו שאם בבית שלי משהו היה מפריע לי לישון, אז הייתי הולך להורים וישן במקום אחר, הייתי הולך לדודים שלי, הייתי עובר דירה לאותו לילה. אז ככה גם בסוכה, אם משהו מפריע לי עכשיו לישון בסוכה, או לאכול בסוכה, אני יכול ללכת למקום אחר ושמה לאכול, שמה לישון, שמה אותו דבר. זה בעצם, זה בדיוק כמו איך שאני גר בבית שלי, זה לא איזה פטור מיוחד, בגלל שהגדר של המצווה, צריך להגדיר את זה יותר טוב, אני אומר עכשיו באופן כללי, הגדר של המצווה זה שעכשיו הסוכה זה הבית שלי, אחר כך יכול להיות שצריך להגדיר את זה קצת יותר טוב, אבל באופן כללי, הגדר של המצווה זה שהסוכה זה הבית שלי, וגם בבית שלי, אני לא עושה הכל בבית, אם יש משהו שמפריע לי, אני הולך למקום אחר, אם יש משהו שמפריע לי לאכול או לישון בבית שלי, אני אוכל וישן במקום אחר. אחרי שאנחנו יודעים, לא משנה עכשיו מה הסיבה, אחרי שאנחנו יודעים שהרבי אמר שלכל חסיד חב"ד ראוי לא לישון בסוכה, כי ככה הרבי עושים, הרבי אמר שהוא לא ממש מצווה את זה לכל אחד, וסוף סוף הטון הוא ברור שזה כאילו מה שמצופה, מה שמצופה מכל חסיד זה שהוא לא ישן בסוכה כמו שהרבי עושים, ומי שעושה ככה אז אין הגרובר יונגרמן, שלא אכפת לו שככה הרבה עם עשו וזה. נכון? אז סוף סוף אנחנו יודעים שהרבה מצפה שאנחנו לא נשען בסוכה. כל אחד, אפילו מסנגד יכול, כל אחד יכול להבין שאם הוא היה יודע שאפילו לא הרב שלו היה אומר לו, אני מבקש ממך עכשיו לא לישון בבית. 7 ימים אני מבקש ממך לא לישון בבית. בסדר? לא ראוי שתישן בבית. מה הוא היה עושה? הוא היה עובר לשכנים והולך לישון במקום אחר. עצם זה שאנחנו, סוף סוף אחרי השיחה, אחרי כל ההסברים, עצם זה שאנחנו לא יושנים בסוכה, זה דבר שהוא מאוד מאוד מובן. זה שהרבים לא ישנו בסוכה זה מובן, זה שאנחנו לא יושנים בסוכה זה גם מובן. למה יש לנו פטור של מצטער? הפטור הכי פשוט, כמו שאם הייתי גר בבית, והרב היה אומר לי, עכשיו שבוע אל תישן בבית, תישן במקום אחר, הייתי עושה את זה. והיה לי מאוד קשה לישון, לא הייתי רוצה בכלל לישון בבית. כך אותו דבר, אנחנו עכשיו, הסוכה זה הבית שלנו, הרב אומר, אני מצפה שלא תישן בסוכה. זה מאוד מאוד מובן ופשוט שמה שמתבקש זה שלא נישן פה בסוכה, בדיוק כמו שאני גר בבית שלי. עד כאן מובן? זה שהרבים לא ישנים בסוכה זה מובן, זה שאנחנו סוף סוף צריכים לא לישון בסוכה, וזה יותר נכון כאילו שלא נישן בסוכה כי זה מצטער, זה גם מאוד מובן. הפרט היחיד שקשה קצת להבין, זה את ההוראה הזאת בעצמה, איך יכול להיות, מה הסיבה כאילו שהרבי אומר שמצופה ממנו לא לישון בסוכה. או איך יכול להיות שאם התורה אומרת שהדרך הרגילה, כמו שהרבי שואל בסליחה, שהדרך הרגילה שבה מקיימים את המצווה הזאת של סוכה זה גם לישון בסוכה, איך יכול להיות שפתאום מגיעה הוראה כזאת שמה שנכון זה לא לישון בסוכה. את ההוראה עצמה צריך להבין, אבל זה שאחרי שיש הוראה, לא משנה מה שתהיה, אנחנו מבינים את ההסבר, לא מבינים את ההסבר, עצם זה שאחרי שיש הוראה, מה שמצופה ומה שנכון מאיתנו, זה לא לישון בסוכה, זה דבר שהוא מאוד מאוד מובן. בסדר, אני מקווה שזה מובן לכולם, הנקודה הזאת. מה? מישהו אמר שלא? משהו במה, שתי שאלות שצריך להבין, לסיכום השתי שאלות שצריך להבין הם כך. א' כל, איך יש לנו בכלל סוכה? כמו שאמרנו, כמו שהאדמור זקן פוסק, סוכה זה רק מקום כזה שאני יכול עקרונית לאכול ולישון שם ולעשות שם את כל הדברים איך שאני גר בבית שלי. אם מההתחלה אנחנו יודעים שלא נישן בסוכה, זה לא בית. במיוחד שהאדמור זקן כותב בהלכה, רואים שזה קשור לבן אדם בעצמו. זה שאנשים אחרים יכולים לישון באותו בית זה לא עוזר. אם אני פוחד, אם אני בניתי סוכה במקום כזה שאני פוחד לישון בה, אז אני לא יכול לאכול שם. גם אם אנשים אחרים לא פוחדים, זה לא משנה, זה תלוי בבן אדם בעצמו. ממילא זה שאנשים אחרים יכולים לישון כאילו בסוכה שלנו, זה לא עוזר. אני צריך שאני אוכל, שזה יהיה הבית שלי, שאני יכול לאכול שם ואני יכול לישון שם. והסוכה שלנו, בגלל שאנחנו לא ישנים בסוכה, לכאורה זה לא סוכה, זה לא הבית שלי. שאלה שנייה, זה איך אפשר להבין באמת שההוראה כלפינו, זה שמה שנכון ומה שמבוקש זה שלא נישן בסוכה. לכאורה התורה אומרת שזה זה, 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 זה סוכה, זה מקום שאוכלים שם ויושנים שם. כן, כידוע שאתם רואים בטיסות שטסים בחול המועד,
יכול להחסיד חבד, יושב ליד איזה פוינישר. אז הפוינישר אוכל כל הטיסה כדי לא להירדם. החסיד חבד, אז הוא ישן כל הטיסה כדי לא לאכול משהו. ככה זה יצא בדיוק שהכל זה בדיוק הפוך. נתחיל קודם דווקא מהשאלה הראשונה, כי זה קצת יעזור להמשך. נכון, השאלה הראשונה שוב פעם, זה האדמור הזה נפסק, למה זה נפסק בשולחן ערוך, ובשולחן ערוך של התרבה, שאם זה מקום שאני לא יכול לישון שם, שמראש אני יודע שאני לא יכול לישון שם, זה בכלל לא נחשב סוכה. אז איך אנחנו יכולים לאכול בסוכות שלנו? דרך אגב, ההלכה הזאת היא מאוד חשובה, לפעמים כשבאמת יש כל מיני סוכות של מסעדות, או כל מיני דברים שבאמת באזור ציבורי ובאמת זה מסוכן, והיית פוחד, באמת היית פוחד לישון שם בלילה, אז באמת צריך לדעת שצריך לבדוק את זה. כל סוכה שמגיעים, זה נשאר להלוכת. כל סוכה שמגיעים, אני צריך לבדוק אם באופן עקרוני הייתי מוכן לישון פה. אם זה היה מצווה, לא כי נוח לי ונעים לי, אם הייתי יודע שבאמת אני חייב לישון בסוכה, האם הייתי מסכים לישון פה, שלא הייתי יכול לישון כי מאוד מאוד קר לי ואני מאוד מאוד פוחד? זה דבר שצריך, זה הלכה שצריך לדעת. מה, ההסבר הוא מאוד פשוט. מה הסיבה שאני צריך שיהיה אפשר לישון בסוכה? מה שאמרנו, כי אחרת זה לא בית. בית זה מקום שאפשר לאכול וזה אפשר לישון שם. אז בוא נגיד שיש קור, אם מאוד מאוד קר בסוכה, או שיש פה, מסתובבים פה גנבים ורוצחים, אני פוחד על החיים שלי ובגלל זה אני לא ישן. בעצם יצא שהסיבה שאני לא ישן זה כי הבית הוא לא בית. הסוכה היא לא סוכה. זה לא מקום שאפשר לאכול שם, זה לא מקום שאפשר לישון שם. לעומת זאת, זה שאנחנו לא ישנים בסוכה, מה הסיבה? הפוך, בגלל שזה סוכה, בגלל שזה בית. בגלל שזה בית כזה טוב, בגלל שזה סוכה כל כך טובה, לכן אנחנו לא ישנים פה. זה גלגל, אם באמת זה היה פסול, אם באמת הסוכה הייתה פסולה בגלל שאי אפשר לישון שם, אז היינו יכולים לישון פה, נכון? כל זה שיש פה את ה... כל זה שאנחנו לא יכולים לישון פה, זה הפוך, זה דווקא בגלל שזה סוכה כל כך טובה, זה בית כל כך טוב, הפוך, זה מקום שאפשר לאכול פה, וזה מקום שאפשר לישון פה. יום לפני סוכה אין לנו בעיה לישון פה. זה מקום שאפשר לאכול פה, זה מקום שאפשר לישון פה, זה בית מצוין. דווקא בגלל שזה בית כזה טוב, דווקא בגלל שזה סוכה כזאת טובה, לכן למעשה אני לא יכול לישון פה. בסיבה רגילה, בכל הפטורים האחרים של מצטער, בגלל שזה קר, בגלל שיש פה גנבים, אז בעצם הבית הוא לא בית טוב. מקום כזה שיותר מדי קר בו ואי אפשר לישון, זה לא מקום טוב. אבל פה זה בדיוק הפוך, פה זה סוכה, זה מקום שעקרונית, האם זה בית? זה בית. אפשר לאכול פה, אפשר לישון פה, אפשר לעשות פה את כל הצרכים. למעשה בסוכות יש איזשהו סיבה, דווקא בגלל שזה בית טוב, דווקא בגלל שזה מקום כזה טוב, לכן אני לא יכול לישון פה. בסדר, נקודה טיפה מובן? שוב, מה זה עוזר לנו? קודם כל זה שאלה שצריך לדעת, צריך להבין את זה. דבר שני, בעצם יוצא שאפילו זה שאנחנו לא יושנים בסוכה, למה יש אנחנו לא ישנים בסוכה, נכון? אבל מאיזה סיבה אנחנו לא ישנים בסוכה? בגלל שיש לנו סוכה טובה או בגלל שאין לנו סוכה טובה? זה שאני לא ישן בסוכה. נכון, התורה אמרה שצריך לישון וצריך להסביר סוף סוף איך אנחנו לא ישנים. אבל זה שאני לא ישן בסוכה, למעשה, זה לא בגלל שיש לי פחות סוכה, הפוך, זה בגלל שיש לי סוכה. דווקא בגלל שיש פה סוכה, לכן אני לא ישן. זה שאני לא ישן זה לא בעיטה בסוכה, זה לא מראה כאילו, אין לי סוכה, זה לא המקום שלי, הפוך, זה מקום, הסוכה זה המקום שלי, וזה הבית שלי. ובגלל שבסוכה יש כזה אור, בגלל שהסוכה כזאת טובה, לכן אני לא ישן שם. זה שלב אחד. שוב, איך יכול להיות אם אחד מהתנאים בסוכה, בשביל שאי אפשר אפילו לאכול שם, זה שבמקום כזה שאפשר לעשות שם את כל הצרכים של הבן אדם כולל שינה, איך יכול להיות, איך הסוכות שלנו סוכות קשרות, אנחנו לא יכולים לישון שם. תשובה הפוך, זה שאני צריך את התנאי הזה שאני אוכל לישון בסוכה, זה רק בשביל שהבית יהיה בית. מקום כזה שאי אפשר לישון בו זה לא בית.
סוכה, זה מקום שאפשר לישון שם מצוין. חוץ מהשבעה ימים האלה של סוכס, זה מקום שאפשר לישון בו מצוין. זה מקום שאפשר לישון בו מצוין, אפשר לשון שם את כל הצרכים של בן אדם. ואפילו זה שבסוכס אני לא ישן פה, זה לא בגלל שהסוכה היא לא טובה, הבית הוא לא טוב, אלא הפוך, דווקא בגלל שזה סוכה כל כך טובה. עכשיו נחזור לעניין שלנו, שזה המנהג שלנו שלא לישון בסוכה. אז כמו שאמרנו, זה שהרבים לא ישנים, כמו שאמרתי, זה שהרבים לא ישנים בסוכה זה מובן. זה שסוף סוף אנחנו לא צריכים לישון בסוכה, זה גם מובן. כי יש לנו, כי אנחנו מצטערים, הרבה שלנו אמר לנו שיותר נכון לא לישון. כל אחד בעולם שהרבה שלו היה אומר לו, אל תישן בבית, הוא לא היה ישן בבית. מה שצריך להבין זה יותר את הפרטה, את ההוראה הזאת, מאיפה מגיע ההוראה כזאת, לא לישון בסוכה. במיוחד כמו שהרב אומר בשיחה, שבנגע לשאר הדברים, בנגע לאכילה בסוכה, אנחנו מאוד מאוד מחמירים, שאפילו כשיורד גשם אז אוכלים בסוכה, ואפילו באכילת הרי, שמעיקר הדין פטורים, אז אנחנו נוהגים להיעדר ולאכול בסוכה. אז מה פתאום קורה בשינה, שזה כאילו הפוך לכל ההוראה הזאת. באמת, כמו שכולם יודעים, יש את השיחה, חלק חפטס. באמת השיחה של הרבה, היא באמת, היא יותר מדברת על, בהתחלה על ההנהגה של הרבים, איך הרבים יכלו לישון, לא לישון בסוכה, ואחר כך, בסוף השיחה, על ההנהגה של החסידים. אבל סוף סוף זה לא חזק כל כך, כמו שיש הוראה, כמו אצלנו זה אפילו עוד יותר מובן, כי כמו שאמרתי, יש אצלנו הוראה שכאילו הדבר הראוי זה לא לישון בסוכה, ובאמת, בפברינגן זה הרבה יותר דיבר באופן כזה, שאיך יכול להיות שלא מפריע לך זה שהמיטל הרבה לא ישן בסוכה. איך יכול להיות שזה לא מפריע? בשיחה עצמה, בפברינגן, שתף שני למד, אז זה הרבה יותר השפה של הרבה. שהסיבה שאנחנו פטורים זה פשוט בגלל שזה מפריע לנו שהציפייה כאילו של הרבים זה שלא נישן בסוכה. בשביל קודם כל אני אגיד את הפירוש, מה שכתוב בשיחה, אפשר לבוא מסביר. אחר כך קצת טיפה יותר להתעמק בזה. הרב מסביר, מה הפשט, מה כתוב בשיחה? הרב מסביר שיש הבדל בין האכילה לבין השינה. יש הבדל בין האכילה לשינה, וזו הסיבה שבנוגע לאכילה, באמת אנחנו מאוד מאוד מחמירים ומקפידים ומאדרים, גם דברים שלא צריך מעיקר הדין. ולעומת זאת, בנוגע לשינה, זה שסוף סוף אנחנו לא ישנים בסוכה, זה לא סתירה, זה מסתדר כאילו עם זה שהתורה ציוותה אותנו בסוכה סטי שלושי בסיום. זה לא סתירה לזה. ההוראה היא כן מובנת. מה השאלה על ההוראה? לכאורה, ההוראה של הרבים זה לא מובן. וההנהגה שלהם זה לא מובן. איך יכול להיות שאם התורה אומרת שהדבר הנכון זה לישון בסוכה, לאכול בסוכה ולישון בסוכה. איך יכול להיות שהרבים אין בהנהגה שלהם כלפי עצמם ואין בציפייה שלהם ממנו, אומרים שמה שנכון לנו זה לא לישון בסוכה, מצד התוכן של סוכס. איך יכול להיות שהתורה אומרת שזה כן דבר טוב, וזה מה שסוכס מחייבת שכן ישנו בסוכה, ולמעט הרבים אין כלפי עצמם ואין כלפינו, אומרים שמה שנכון זה לא לישון בסוכה. בשביל להבין את זה צריך להבין שיש הבדל בין אכילה לשינה. שהתורה אומרת שאנחנו צריכים לשבת שבעה ימים בסוכה, נכון? אז בעצם יש פעולות כאלה שהם מגדירים מה המקום של הבן אדם. יש פעולות שאם זה המקום שלי, אז בוא אני עושה את הדברים האלה. אבל זה לא פעולה כזאת שמגדירה מה המקום שלי.
כן? יש פעולות כאלה שהם אומרים, זה המקום שלי, כשאני עושה את הפעולה הזאת באותו מקום, זה מורה שעכשיו, בזמן הזה, זה המקום שלי. יש, בן אדם מסתובב בהרבה מקומות. פה אומרים שידוע שכשמגיעים לתשרי, במקום שבחור יאכל שלוש ארוחות ביום, הוא אוכל שלוש ארוחות בארוחה. כן. עוברים פה בין כל המקומות. נכון, בן אדם מסתובב בחיים, הוא לומד במקום אחד והוא ישן במקום. מסתובב קצת בחיים. איך, מתי, איזה פעולה מגדירה מה המקום שלי? ואיזה פעולה שאני עושה, זה לא מגדיר ממש מה המקום שלי, פשוט בגלל שזה כבר המקום שלי, אז לכן אני עושה פה את כל החיים שלי. אז פה יש הבדל גדול בין אכילה לבין שינה. זה לומדים, לא משנה עכשיו מה בדיוק הראייה, זה לא מביא, נכון, לומדים מהירובים. שיש הבדל, שאני רוצה להגדיר מה המקום של הבן אדם, בשביל לדעת מאיפה אני מודד את התחום שווה שלו, ובשביל כל מיני הלכות, אני רוצה לדעת מה המקום של הבן אדם. בן אדם כזה שהוא אוכל במקום אחד והוא יושן במקום שני, למעשה אנחנו פוסקים שמה מגדיר את המקום שלו? האכילה. השינה זה לא דבר שמגדיר מה המקום שלו. בן אדם שאוכל במקום אחד וישן במקום שני, כשאני רוצה לשאול את עצמי מה מוגדר בתור המקום שלו, בתור המקום הקבוע שלו, אני לא מסתכל על איפה שהוא ישן, אני מסתכל על איפה שהוא אוכל. ממילא, אם אני מבין שהתורה אמרה לי בסוכה ששבעה ימים אני צריך לקבוע שהמקום שלנו זה הסוכה, איזה פעולה היא ממש מגדירה מה המקום שלי? האכילה, לא השינה. התורה ציפתה ששבעה ימים אתה צריך שהמקום שלך יהיה הסוכה, ויותר מזה אתה צריך לעשות פעולה כזאת שהיא מראה את זה, היא קובעת את זה. עד כדי כך שאנחנו יודעים שבלילה הראשון, זה אחד מההסברים, בלילה הראשון אפילו אם יורד גשם ואפילו אם מצטערים, זו גזרה שווה, למדו, שחייבים לאכול בסוכה. אף על פי שהמצטער, נצור קודם מן הסוכה, אף על פי כן, בלילה הראשון, גם כשיורד גשם חייבים לאכול בסוכה. המקור של זה, באמת למדו את זה מגזרה שווה, מפסח. אבל סוף סוף, לכאורה מה הסברה? אם באמת אני אומר שהמצטור הוא פוטו מן הסוכה, אז מה באמת הסיבה? אז קוראים כבר בראשונים שמסבירו בגלל זה, בגלל שביום הראשון אני עוד לא יודע בכלל שזה הבית שלך. בגימל דחול המויד, זה שסוף סוף לא אכלת פה עכשיו כי יורד גשם, בסדר, זה הבית שלך, ולפעמים אתה יוצא מהבית. עכשיו נכנס סוכה, איך אני יודע בכלל שהסוכה זה הבית שלך? אז בגלל זה אתה צריך לעשות פעולה כזאת שהיא מראה שזה הבית שלך, לא משנה מה. יורד גשם, לא יורד גשם. קודם כל תגדיר, תצהיר שזה הבית שלך. אחר כך, בסדר, אני אבין שלמרות שזה הבית שלך, אתה לא תמיד נמצא שם. רואים שהפעולה הזאת של האכילה, זה פעולה שמגדירה מה המקום שלי, מה הבית שלי, איפה אני קבוע. לעומת זאת, מה הסיבה שהתורה מחייבת אותי שאני צריך לישון בסוכה? בגלל שזה כבר הבית שלך, אז בבית הזה עושים את כל מה שבן אדם עושה בבית שלו. וכל פעולה כזאת שהיא מראה שעכשיו שזה הבית שלי, אז אתה מקיים בזה מצווה. בגלל זה גם שאתה ישן אתה מקיים מצווה. ואז עד כדי כך שאלתר רבי אומר שאם אני אכלתי בסוכה אחת ועכשיו אני עובר לסוכה אחרת ואני מתכנן ברק לישון לא לאכול, אז אני צריך לברך גם שם על יישב בסוכה. כי אבל מה הפעולה שהיא מגדירה והיא קובעת שזה ממש זה המקום שלי? זה דווקא הפעולה של האכילה. עכשיו, ממילא מה יוצא לנו? שעל פי המנהג שלנו, שאנחנו לא יושנים בסוכה. את הפעולה שהיא ממש קובעת את המצווה, שאני אומר, זה הבית שלי, הסוכה זה הבית שלי, עכשיו שבעה ימים הבית שלי זה סוכה, זה נשאר לנו, כי אנחנו אוכלים בסוכה. זה שהתורה אומרת שצריך גם לישון בסוכה, זה באיזשהו מקום זה סוג של הסתעפות. זה לא עיקר המצווה. אחרי ש... כמו שאתה רבי כותב מפורש, שעיקר הקביעות זה על האכילה. אם בן אדם מתכנן לאכול באיזשהו מקום, והוא מתכנן גם לעשות שם עוד דברים, גם להתוועד שם, כן, לטייל קצת, לעשות עוד דברים שעליהם מברכים, אף על פי כן, עיקר את הברכה הוא יעשה דווקא בזמן שהוא אוכל, כי עיקר הקביעות של הבן אדם זה באכילה, כמו שהרבי מביא בשיחה. הפעולה שקובעת מה,
הפעולה שבה ממש מקיימים את המצווה של סוכס, את זה שאני אקבע את הסוכה בתור הבית שלי, זה דווקא הפעולה של האכילה. ואת זה אני מקיים בזה שאכלתי. לישון, אין מצווה כזאת בתורה לישון. יש מצווה כזאת שבבית שלך תעשה את כל הדברים שאתה רגיל לעשות בבית. סתם ככה, איפה בן אדם ישן? בבית שלו. במקרה רגיל, בן אדם ישן בבית שלו. ממילא, אם הסוכה זה האכילה שלו, אם הסוכה, המקום שבו אתה אוכל, הסוכה זה הבית שלך, אני אומר לך, טוב, אז גם תישן שמה. ואפילו אתה מקיים, אפילו על פי אל תראה, אתה מקיים בזה מצווה, כי אתה ממשיך להראות שזה הבית שלך. אבל לא בזה תלוי עיקר המצווה ועיקר הקביעות ועיקר הקביעות של הבן אדם שהוא קבע עכשיו את המקום שלו בסוכה. ומילא, בצירוף שני העקרונות האלה, המנהג שלנו יוצא מאוד מאוד מובן. מה התורה אמרה בסוכס? התורה אמרה בסוכס, אני רוצה שהסוכה יהיה הבית שלך. איך מגדירים, איך הסוכה עוברת להיות הבית שלי, איך הסוכה נקבעת בתור הבית שלי, על ידי זה שאני אוכל שם. איי, התורה אומרת, יש מצווה גם לישון? אין מצווה לישון, לא נכון. יש מצווה לגור בסוכה. יש מצווה לגור בסוכה. ממילא, אם המגורים בסוכה, מצד זה שזה סוכה, כמו שאמרנו לפני, דווקא מצד זה שזה סוכה, אני צריך עכשיו לא לישון פה. אז אין בזה בעיה, זה שאני ישן במקום אחר, זה בכלל לא פוגם, אפילו לא קצת, בזה שהסוכה זה הבית שלי. במקרה רגיל, במקום שבו בן אדם גר, הוא גם ישן שם. וממילא, אם הוא ישן במקום אחר, אז זה סתירה לזה אז זה שהוא ישן במקום אחר, זה מראה שהבית שלך הוא לא לגמרי הבית שלך. אם אין לבן אדם סיבה טובה למה הוא לא ישן בסוכה, והוא סתם ישן במקום אחר, אז הוא מראה שהסוכה זה קצת לא הבית שלו, אסור לעשות את זה. וכשהוא כן ישן בסוכה בסוף, אז הוא ימשיך לקיים את המצווה ולהראות שהסוכה זה הבית שלו. אבל אם לבן אדם אין עכשיו סיבה לישון בסוכה, דווקא בגלל שהסוכה זה הבית שלי, דווקא בגלל שהסוכה זה הבית שלי, ואני מבין מה זה סוכס, לכן אני לא ישן עכשיו בסוכה. ממילא, זה שאני ישן במקום אחר, זה בכלל לא סתירה לזה שהסוכה זה הבית שלי. הסוכה זה הבית שלי, ואני מבין טוב מאוד מה זה סוכה. או מה שהרבה מורים, אני מבין טוב מאוד מה שהרבה מורים מה זה סוכה. ולכן עכשיו אני לא ישן בסוכה. ממילא, זה שאני ישן בסוכה, סוף סוף אני כן ישן בסוכה. בזה אני יותר עקבה שזה הבית שלי, בדיוק הפוך, זה סתירה. סתירה לזה שהבית שלי. עד כל כך אני מצטער. וההלכה אומרת ש... ככה לא גרים בבית. בבית שמצטערים לא גרים בו. עד כדי כך שמי שמחמיר להיות בסוכה בזמן שהוא מצטער, זו שאלה מאוד גדולה. לכאורה, כשאני מחמיר בזמן שאני מצטער, אז זה לא סתם חומר, זה חומר שהיא בעייתית. אני כאילו מראה שזה לא... בבית שלך אתה לא מנהג ככה. בבית שלך אתה יוצא החוצה כשאתה מצטער. שאלה גדולה, איך אנחנו יכולים לאכול בסוכה כשישנים, הרי מפנה כל מן נמון קצ'ר שמסביר את זה. הרי בעצמו הסביר, נכון? אבל זה ממילא שוב פעם, בוא, שהנקודה תהיה ברורה. המצווה של בסוכה 37 סיומים זה על ידי זה שאני אוכל, על ידי זה שאני אוכל בסוכה, אני קובע שזה המקום שלי. אם בן אדם יש לו סיבה טובה למה הוא לא אוכל בסוכה, הוא לא קיים את המצווה בכלל. אני חייב סיבה טובה, זה שאני אוכל בסוכה זה מה שקובע את הסוכה בתור הבית שלי. האם אני צריך גם לישון בסוכה או לא? זה תלוי. מה זה אומר אצלך שהסוכה זה הבית שלך? אצל בן אדם רגיל, ואתה יראה על פי הרוב תדבר, אצל בן אדם רגיל, כמו שבבית שלי סתם ככה אני ישן בבית, אז גם בסוכה, בגלל שזה הבית שלך, אתה צריך לישון שם. כשאתה תישן שם, תקיים בזה מצווה. אם תישן במקום אחר, אז זה בעייתי. אבל אצלנו, מה זה אומר לחסיד חב"ד שהסוק הזה זה הבית שלו? זה אומר שעכשיו הוא ישן, עכשיו הוא, הבית שלו זה מקום כזה שאי אפשר לישון בו. דווקא מצד שזה סוק, דווקא מצד שזה בית, זה מקום כזה שלא ישנים בו. ממילא, אם הוא ישן פה זה לא יועיל, הפוך זה רק יזיק, ואם הוא ישן במקום אחר זה לא סתירה לזה שהסוכה זה הבית שלי.
נסכם את השיעור, אז אם יש לי מישהו שאלה, אני אשמח שהוא, שהוא יגיד. במנהג שלנו, תשובה, במנהג שלנו שלא לישון בסוכה, יש שני דברים שצריך להבין. דבר ראשון, איך זה נחשב סוכה בכלל? נפסק שהמקום שלא יושנים בו זה לא סוכה. מקום שאי אפשר לישון בו, שאני יודע מראש שאי אפשר לישון בו, זה בכלל לא סוכה. זה בכלל לא בית. שאלה שנייה, זה שהרבים לא ישנו בסוכה, בסדר. זה שאנחנו לא ישנים בסוכה, כי יש לנו הוראה מפורשת, שהדבר הנכון זה לא לישון בסוכה, זה גם מובן. כל בן אדם שיהיה לו הוראה, אפילו מהרב שלו, לא מרבי, לא לישון בסוכה, לא לישון בבית שלו, הוא לא יעשה את זה. מה הנקודה שקשה להבין זה איך יכול להיות שההוראה של הרבים שלנו לא לישון בסוכה, זה דבר כזה שהוא, אם התורה אומרת שהדבר המתבקש זה כן לישון בסוכה, איך יכול להיות שהרבים נותנים לנו הוראה שהיא נגד מה שהתורה אומרת? התורה אומרת שסוכה זה דבר כזה שכן יושנים בו, והרבים אומרים לנו שסוכה זה דבר כזה שלא יושנים בו. התשובה, התורה לא אמרה שצריך לישון בסוכה. אפשר פה סוגריים קצרים. הרבה דברים, בכלל בהנהגות של חסידי חב"ד, ובכלל, בחסידס, בכלל זה הדרך של הרבי, כשמבינים את השורש ואת ההגדרה הטוב יותר, אז הפרטים זה מובן. אותו דבר, איך שהרבי מסביר מה הסיבה שאנחנו לא אוכלים, שאנחנו לא עושים המויצי בסעודה שלישית. הרבה הרבה דברים כשהרבי אומר, אם אני אבין באמת מה ההגדרה, מה התורה ציפתה אותי, אז אני יכול להבין מה מצופה ממני בכל מיני מצבים. אז ככה גם פה, זה לא נכון, התורה לא מצווה יהודי לישון בסוכה. התורה מצווה יהודי שבעה ימים, תעשה פעולות כאלה שמראות שהסוכה זה הבית שלך. צריך לעשות פעולה. אם לא עשיתי אף פעולה, לא קיימתי את המצווה, כן? אם אני עכשיו, אני צריך לעשות פעולה כזאת שמראה, פעולות כאלה שמראות שהסוכה זה הבית שלך. איזה פעולה קובעת מה המקום שלי? אז את זה אנחנו יודעים מאירובין. הפעולה שקובעת מגדירה מה המקום של הבן אדם זה דווקא הפעולה של האכילה. הפעולה של השינה, מה ההגדרה שלה? אז זה תלוי. במקרה רגיל, מקום האכילה של הבן אדם מחייב שהוא גם ישן שם. וממילא אם אין סיבה טובה, אתה צריך לישון איפה שאתה אוכל. אבל אם יש סיבה טובה, למה למרות שזה המקום שלי, אני לא ישן פה? אז מצוין. בזה שאתה לא ישן פה, אין פה שום בעיה. זה בכלל לא סתירה לקיום של המצווה. ואדרבה, אם אתה כן תישן פה, אז זה סתירה. בגלל שהסיבה שאנחנו לא יושנים בסוכה, זה דווקא בגלל שאנחנו כן מבינים מה זה סוכה, דווקא בגלל, זה לא מסיבה חיצונית, סיבה צדדית. כמו שהרבי מביא בשיחה, זה שבזמן שהוא סיפר את זה שיהיה, אבל לא היו יושנים בסוכה, זה היה מאוד חזקה. גם איך יכול להיות, התורה מצווה כאילו לשמוח, תורה חכמים. אנחנו מצווים אותנו שיש עניין לשמוח, והשמחה הזאת היא לשמוח בסוכס, והשמחה הזאת היא יצרה מצב כזה שלא יושנים בסוכה. איך זה יכול להיות? אז בדיוק זה אותו הסבר. בגלל שדווקא עיקר העניין של הקביעות של הבן אדם זה נקבע על ידי האכילה. ודווקא מצד העניין של סוכות, שאתה כל כך שמח ואתה רוקד, ובגלל זה אתה נמצא בבית המקדש כל הזמן, ומצד זה אני לא ישן עכשיו בסוכה, אין בזה שום בעיה. כי זה בכלל לא סותר את זה שהסוכה זה הבית שלי. זה שאני עכשיו עוסק במצווה של עכשיו, של לשים את זה שואב, ובגלל זה אני פטור עכשיו מלישון בסוכה. אין בזה שום סתירה לזה שאני עכשיו שאני עכשיו לא נמצא במקום שלי. כך אותו דבר, גם המנהג שלנו, זה שלמעשה אנחנו לא ישנים בסוכה, זה בכלל לא סתירה לזה שהסוכה זה הבית שלנו, ובאיזשהו מקום זה אפילו המשך לזה, דווקא בגלל שהסוכה זה הבית שלי ואנחנו מבינים טוב מאוד מה זה סוכס, לכן אנחנו לא ישנים בסוכה. יש למישהו שאלה? הסיבה שיש לזה מחוקת, אבל אל תראה ופוסק, יותר קל להבין. וככה גם אל תראה ופוסק, מה הסיבה באמת שמי שישן שנת הרעי צריך לישון בסוכה? לא בגלל ששינה זה עקרונית יותר חמור מאכילה.
אלא בגלל שיש לפעמים בן אדם ישן שנת הרי, זה השינה שלו. כן, יש מקרים כאלה שבהם אפילו השנת הרי, זה השינה שלי היום. ולכן ממילא, בעצם הסיבה שלא ישנים שנת הרי, זה בגלל שאני צריך לישון בסוכה. במקרה רגיל, או אצל אנשים רגילים, אני צריך לישון בסוכה, ובגלל זה אני לא יכול לישון. בסדר? זה בכלל לא משנה מה הסיבה, אתה לא מבין, אתה לא מכיר את השיחה, אתה לא יודע שום דבר. אתה לא יודע שום דבר, זה לא משנה. סוף סוף, זה החלק שהכי קל להסביר. מה הסיבה שאני לא ישן בסוכה? כי הרבה שלי, לא משנה, אין לי מושג מה הסיבה. בסדר, או, זה צריך להבין. אבל זה שאת, לא, בין אם אתה יודע מה ההיגיון ובין אם אתה לא יודע מה ההיגיון, עכשיו אם תישן בסוכה אתה תצטער על זה. אז זה שסוף סוף, אני צריך לא לישון בסוכה, זה הדבר הכי מובן. אוקיי, זה צריך להבין, זה לא. אם הבחור, שוב פעם, זה מצוין, אולי לא מספיק באמת הסברתי את זה. הרי אני מתייחס לשאלה הזאת, כן? הרי באמת ממש מזכיר את המילים האלה, הוא בגיל 13 שעכשיו עשה ברניצה. סוף סוף, אותו בחור, הוא לא יודע את כל הפלפולים, מה הוא יודע? מה הוא כן יודע? הוא יודע שני דברים, נכון? בוא נגיד, יש אפשרות אחת שהוא רק יודע את ההוראה בפועל, שזה סוף, הלכתית למעשה זה פותר אותו מלישון בסוכה, נכון? ואפילו אם הוא ישן בסוכה זה שאלה. אנחנו כבר במקום הזה, אבל סוף סוף מה ההיגיון באמת בהוראה הזאת, גם לילד בן 13 שהוא לא מבין שום דבר? מה הוא כן מבין? הוא מבין שסוכה, שמצד הרבים, סוכה זה דבר כזה שלא אמורים לישון בה, נכון? את זה הוא מבין? אוקיי. אז זה, בעצם עכשיו זה שהוא לא ישן בסוכה, הוא לא יודע מה כל ההסברים, מה זה מקיף נבין וכו', אין לו מושג, נכון? אבל הוא עכשיו מבין שמצד הסוכה אני צריך לא לישון בה, נכון? זה כבר מספיק מבחינתי, בשביל שאין פה שום בעיה. אין פה שום בעיה, כי אני לא צריך לישון בסוכה, אני צריך שזה יהיה הבית שלי. זה כל הזמן, אין שום חיוב בתורה לישון בסוכה. יש חיוב בתורה שזה יהיה הבית שלך. כשהסוכה תהיה הבית שלך. מסבירים הרבים, סוכה זה דבר כזה, זה סוג בית כזה, שלא ראוי לישון בו. את זה צריך קצת להבין איך זה מסתדר, זה מה שניסיתי להבין, להסביר בחלק הראשון. אבל את זה הבן אדם יכול להבין. ממילא אני עכשיו, כל בחור במצווה, הוא קבע עכשיו את המקום שלו, במקום כזה שמצד המקום ראויים לו לישון בו. זה כבר מספיק. ואין פה שום בעיה, כי אין ציווי לישון בסוכה. אין כזה ציווי לישון בסוכה. יש מצווה לקבוע את הסוכה בתור הבית שלי, שסתם ככה, קביעות של בית היא מורכבת מהרבה פרטים, ואפילו על פי שיטתנו, לא נכנסתי לזה, מה שהרב מסביר בשיחה, יש את הרבי צ'ובר, איך שהוא מסביר את הרמב״ם, איך שאלתי הרב פוסק. אבל אפילו על פי שיטתנו, שגם כשאני ישן בסוכה אני כן מקיים מצווה, סוף סוף, זה לא בגלל שיש מצווה כזאת ללישון, אלא זה בגלל שיש מצווה לקבוע את המקום שלי בסעודה, בסוכה, וכל פעולה שמראה את זה, אני מקיים בזה מצווה. יש כזה מעריל שאפילו כשאני כאילו מדבר עם החבר שלי ומרחל, אז גם את זה צריך לעשות בסוכה. אני צריך, את כל החיים שלי אני צריך להכניס לסוכה. זאת אומרת, מה, אלא אם הוא קיים עכשיו מצווה וזה, הרגע שהוא ישר, הוא קיים מצווה, לא? זה חלק ממצווה. אבל זה שלנו חיסרון במצווה, שהמצווה נשאר במצווה גם כשאנחנו לא ישנים מסוכה, זה אומר שאנחנו, המצווה שלנו היא שווה לאותה המצווה של בן אדם שכן יש מסוכה. לא מבין למה לא. בן אדם ששבע פעמים יצא מהסוכה, אכל, חזר, יצא מהסוכה, אכל, חזר, כן? הוא קיים את המצווה יותר מבן אדם שעשה שתי סעודות?
לא, המצווה היא בדיוק אותו מצווה. המצווה היא זה ששבעה ימים הסוכה זה הבית שלי. כל פעם שאני עושה פעולה, כל פעם שאני עושה כאילו את המייסה של המצווה הזאת, אני מברך ברכה. אחד מהמעשים שמראים שזה הבית שלי, במקרה רגיל, זה לישון. אין בזה שום הבדל. לישון עוד פעם זה בדיוק כמו לצאת מהסוכה, ואחרי שעתיים לעשות עוד סעודה. הוא עשה, כן? כל פעם שאני עושה... זה מובן? השינה זה... לא שיש ריבוי בקיום המצווה, אלא יש נקודה במצווה שלא קיימת אצלי. אני לא חושב שזה נכון. אני חושב שזה לא שההגדרה שיש מצווה לישון בסוכה, ואחר כך זה יתחלק לחמש חלקים, אנחנו מקיימים ארבע והם מקיימים חמש. לא. זה אף פעם לא יתחלק. אני מקווה שזה מובן. יש מצווה אחת שזה להיות שהסוכה זה הבית שלי. אתה יכול לקיים את המצווה הזאת בהרבה אופנים. אין שום הבדל. בין אם פעם אחת אכלתי ואחר כך ישנתי, לבין אם פעמיים אכלתי. זה בדיוק אותו דבר. כל פעם שאתה עושה מצווה כזאת, אתה מקיים את העיקרון. לאכילה יש משמעות יותר שהיא קובעת את זה בתור הסעודה, בתור המקום שלי. כן? זה לא שיש חמישה, זה לא שיש, המצווה הזאת מתחלקת לחמישה מצוות. לא. יש מצווה אחת, תמיד זה נשאר. בדיוק. אפילו סתירה לזה, כאילו. אבל אז השינה, לא שזה לא הכחיד שאין חיסרון במצווה, אלא עצם זה יושך במצווה. לפי מנהג חב"ד, השינה יושך במצווה. כן, לבן אדם כזה, אלינו, לא לאנשים אחרים. משתייך למנהג חסידי חב"ד. כן. כן, ככה אני מבין. כן. מצוין. אני הרבה מתייחס גם לזה בשאלה, בשיחה. באמת זו שאלה שהכי הרבה שואלים, דרך אגב, במצואים והכל. אומרים, מילא אתם, בסדר, מה אתם יותר טובים? ואני חושב שזו השאלה ששואלים הכי הרבה. הרבה מתייחס לזה. הרבה אומר כך, קודם כל, על התנועים והמוירואים, על זה אין להם שאלה, כי השינה שלהם הייתה שינה אחרת לגמרי. השינה שלהם, בעצם, השינה שלהם לא היה דבר שהוא שייך לגמרי. בשביל לענות על זה טוב, צריך בקצרה מאוד להסביר מה זה מקיף מדבין. בסדר? מה זה אומר? יש דברים שהם שייכים לעולם שלנו. ויש הערה של הקדוש ברוך הוא, יש גילוי של הקדוש ברוך הוא שהוא שייך לעולם שלנו. ויש, אני מסביר מאוד בקודים, ויש גילוי של הקדוש ברוך הוא שהוא למעלה מהאילומס, למעלה מהעולם שלנו. כמו שבן אדם, השכל שלו זה עדיין דבר שהוא שייך לעצמו, והמידס ועלה זה דבר שהוא כבר באיזשהו אופן מתייחס לזולת, אז ככה גם אצל הקדוש ברוך הוא, לגילויים האלה שהם עדיין כאילו איך שזה למעלה מהאילומס, איך שזה עדיין דברים ששייכים לאלוקוס, אז לזה קוראים כאילו המויכים של הקדוש ברוך הוא ומעלה. בסדר? עד כאן מובן בקודים? ממילא שבסוקס מהיר מתגלה אור כזה עליון, אור כזה של בינה, אור כזה שהוא למעלה מהאילומס, לא שייך לעשות בסוכה דבר שהוא גשמי לגמרי, ובן אדם עכשיו לגמרי רק עם הגוף שלו. כשבן אדם ישן, בן אדם רגיל, כשהוא ישן, הוא עכשיו באופן גלוי, אין לו שום קשר לאלוקוס. כשהוא ער, הוא יכול לחשוב על הקדוש ברוך הוא, הוא יכול לברך, אבל כשהוא ישן, הוא ישן לגמרי. אז זה אנשים רגילים. אצל ה... בכל הדורות, מה שהיה אצל הצדיקים, אצלם גם השינה הייתה השינה נעלית יותר, זה לא היה שינה רק גופנית לגמרי, שהיא שייכת לגמרי לעולם, אלא זה היה שינה נעלית יותר. אם ככה, איזה שאלה חוזרת? מה עם הרבי? אוקיי, שאלה טובה, קודם כל, בוא נחזור שנייה אחורה. מה עם הרבים בימינו? אם ככה, אז גם הרבים לא היה אמור להיות בעיה שהם ישנו בסוכה. זה היה אמור להיות בדיוק הפוך, שרק לנו הם יגידו לא לישון. נכון, אז הרבי מסביר שבגלל שהעניין של חסידות חב"ד זה להחדיר את כל העניינים
של אלוקוס בעולם איכשהו כשלעצמו, אז במילא היה צריך להחדיר כביכול את העניין הזה של סוגס לא רק בשינה של הגוף איך שהיא שינה רוחנית, אלא גם איך שזה מצד הגוף כשלעצמו. לשאר הצדיקים הם עוד לא עבדו בעניין הזה של להכניס אלוקוס לעולם כפי שהוא, אז לכן הם יכלו רק להישאר בשינה העליונה, אבל אצל הרבים העניין זה היה להכניס אלוקוס לעולם כפי שהוא במקומו, ולכן אצלם כאילו השינה הזאת זה היה סתירה לעניין שלהם. מצד שני, בגלל שהעניין של הרבים, ובמיוחד העניין של המיטל הרבים, זה היה להכניס, היה עניין כזה של בינה, היה עניין כזה של להכניס אלוקוס, של להפיץ את האלוקוס בעולם, אז ממילא זה נדרש גם מהאנשים הפשוטים, עד הרבים, עד המיטל הרבים, זה עוד עניין למה אל תרבה, כן יכל לישון בסוכה הרבים מסביר. אבל עד המיטל הרבים, אז זה היה עניין כזה שלא היה נדרש, כאילו מהאנשים הפשוטים, דווקא בגלל שעכשיו נכנס, דווקא בגלל שהרבים, העניין שלהם זה להכניס, לגלות אלוקוס לכולם, לכל העולם, גם לאנשים הפשוטים. ממילא עכשיו גם איתנו נדרש את התביעה הזאת. מי, האנשים הפשוטים? למה הרבים? למה הם לא יושבים? כי בעיקרון, יש כאילו את האלוקוס שהיא למעלה מהריון. זה סתירה לשינה פשוטה. בסדר? אז אצל האנשים הפשוטים פעם, לא היה את העניין הזה של האלוקוס שלמעלה מהעולם, לא היה פה שום בעיה, הם יכלו לישון, כי לא נדרש מהם שזה יגיע עד למציא שלהם. לכל הצדיקים במשך כל הדורות, אז אצלם לא היה את השינה הפשוטה, היה להם רק את האלוקוס שלמעלה מהעולם. גם השינה שלהם הייתה שינה רוחנית. דווקא אצל הרבים ואצל החסידים של הרבים, שיש דרישה שיהיה את שני הדברים. יהיה מצד אחד אלוקוס, שזה למעלה מהאילומס, מה שהמקיף עם דבינה. מצד שני, יהיה את העניין של העולם הזה כפי שהוא במקומו. ושהשינה זה דבר גופני. ובגלל שהדברים האלה זה סתירה, אז לכן אין אצל הרבים ואין אצל החסידים, אז נדרש לו לישון בסוכה. לרבים היה גם את השינה הרוחנית, אבל הם פעלו להכניס, הם... היה להם גם את הבחינה הזאת, אצל הרבים גם היה להם את השינה, אבל הם היו צריכים לפעול ולהכניס אלוקוס עד העולם כפי שהוא במקומו. כאילו האופן, כאילו איך שאני, אם אני מבין נכון, האופן שבו המקום הזה, הגוף, המקום הזה שומע את זה שיש אלוקוס למעלה מהעולם הזה, במקום שהוא מבין שזה לא המקום שלו. אחר כך, בהמשך, יגיע שמחה סטוירה, אתה גם תישן, זה הכל יסתדר. אבל בסוגס, כאילו הגוף שומע את זה על ידי זה שהוא מבין שאי אפשר לישון פה. עוד שאלות? כן. אז יש שם מדקדקים במצווה, זה גם היום. מה זאת אומרת, מדקדק? גם היום מדקדקים במצווה צריכים לשתות. כל מה שכתוב, שיש מנהג לא לישון בסוכה, ויש לזה כל מיני הסברים בראשונים, איך שאני מבין, ולא ראיתי שהרבי מפנה לזה בכל השיחה, זה בכלל לא קשור להסבר של המנהג שלנו. זה נשאר תמיד. יש מנהג מוקשה לא לישון בסוכה, והמדקדקים במצווה סף על פיכן יושנים, ויש כל מיני הסברים בראשונים למנהג הזה. או בגלל הקור, או בגלל שבשימח, יש כל מיני הסברים. גם היום, תשאל בן אדם רגיל, האם הם מדקדקים במצווה צריכים לישון? כן. וגם נשאר היום, פשוט אצלנו זה משהו אחר, לנו יש סיבה מיוחדת. איך שאני מבין את זה, לא יודע אם זה נכון, שכאילו בעצם זה שאתה הולך לישון, אם הם היו ישנים בסוכה זה מראה שאצלם אין את הדרגה הזאת כאילו של הגוף איכשהו במקומו. איך הדרהר הזה
שאני לא יכול לישון בסוכה, זה מגיע מזה שיש גוף, מזה שיש תאוי למעזה כפי שהוא במקום. עצם זה שאני לא ישן, כן? באמת אין החינם, זה עוד לא נמשך, זה מה שקורה בסימן, זה עוד לא נמשך. בסדר, נצלח רב.